לוקח קו אחד של אגד. אוקיי, שעות כאן את הנסיעה עכשיו. אני נמצא פה בקניון פרק סנטר. אוח! זה עוד אוטובוס. קו 2. תחנה מספר 10863. זה קו 4. יש לנו את השחר. הנסיעה שלו קו אחד. אני נוסע פה קו 2. פה פרק סנטר, זה תחנת תל-אביב 10, דימונה ליד הקניון. אוטובוס שאני נוסע עליו זה מה נהנה ל-313. עכשיו פה כביש 25 לכיוון אילת.
תחנה ספינר, לדברת. טוב? שלב, בוא ניתן לו לשבת פה, עמי. לא, אי אפשר. זה בסדר גמור, אפרת. אפרת, הכל בסדר, אפרת. תני לו. ביי, להתראות. ביי ביי, יום טוב. ביי.